אמר לו ללובי, וירא כי אין איש, וישתומם כי אין מפגיע. אמר לו ישעיה, הקדוש ברוך הוא אומר, איפה האנשים, איפה המתפללים שאכפת להם גולוס השכינה, גולוס כלל ישראל? עלינו לדעת אחרי התפוננות על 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 החום, על על הצער, על ההפסד שיש לנו, צריך לקחת דרכים לתקן. בקיצור, אנחנו נשתדל רק קצת להתקרב ולהתחבר אל מה שחסר לנו, ועד שיהיה לנו שאיפה לבנות ולתקן. אנחנו בדור איקבצה דמשיחה. איקבצה בלשון עקב, בגוף העקב זה הבשר שהכי פחות מרגיש, הכי פחות התחושות יש לעקב בשר כזה, וקדוש ברוך הוא ברא את זה כדי שיוכל להמלכת על הקרקע. איקבצה דמשיחה, כבר חסר הרגשים מה שהיו אז. הרגשים שהיו אז התייבשו. עם כל זאת, אנחנו גוף אחד עם הראש. זאת אומרת, צריך לקחת יניקה ולהתחזק במצב שאנחנו נמצאים, ולא להיות אדישים חד ושולם. כדי להבין קצת מה חסר לו, החורבן זה כבר 1950 וכמה שנה, ועדיין אנחנו בוכים ובוכים. מה הבכי? בכי מה שקרה פעם, אומנם גם כל דבר שהיה חילול השם וצורת כלל ישראל כואב, אבל צריך לדעת שכל הצרות שהיום מאז עד היום זה עוד המשך של החורבן. שידוע, אני מסופר, אחד מהמלכים, כמדומני את נפוליאון, לפני כמה מאות שנה, היה ליל תשעה באב, היהודים בוכים, פעם זה יותר תחושות, היה בהם בחיות. טוב, שאל מה קרה ליהודים, מה קרה? הוא לא היה כזה סוני, מה קרה? אמרו לו, נחב על בית המקדש. כן, מתי זה קרה? עכשיו זה שבוע, שבועיים, כמה זמן יש? הוא אומר, אז זה בשעתו 1,700 שנה, כמה שנים שהיה? 1,700 שנה, יהודים בוכים. סימן שיבנה פעם. הוא לבד הבין, שכל היה לו, מוכרח מבגועים תאמין. זה חייב לבנות פעם. דבר כזה שבוכים על, ואת עם ישראל בוכים על העבר, מה ששייך לנו היום, ויש תקווה. כל האסונות שהיו, זה הכל הסטרפונים. אנחנו מחכים לגילוי. מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל מי שנעשה, הכל הוא, אני מאמין באמון שלמה, שהבורא הקדוש ברוך שמו, הוא בורא ומנהיג לכל הבוראים, והוא לבדו עושה ועשה ויעשה לכל המעשים. הכל מי יודע. אבל הכל זה בהסטרפונים. הסטרפונים כנראה שנראה, שנותן כוח לרע להשתלט. כמובן שעד גבול מסוים. וגם תלוי במעשים שלנו, כמה כוח יהיה לרע. בלי שהקדוש ברוך הוא יאפשר, לא יהיה להם כוח. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה טוב, רוצה שאנחנו נביא את הטוב. אז כל זמן שאנחנו לא משתפרים, אז השם ירחם, זה הסטרפונים. בזמן מסמיד יש גם היה צרות. היו מיד שואלים מה קורה. הנובי הבא אומר, כה אמר השם, תתקנו, תקנו, מיד היה ישועה. הגילוי. ומה שלמרנו, גם בפרוכת דף ג' למד א', זה היה מוסב של שכול חנביהם. כך אומר, רבי יוסי אמר לי, ליאו הנובי בבחור, והוא שמע שבזמן שכלל ישראל נכנסים בבתי כנסיות, בבתי מדרוש, שאומרים, יש מרבו, קדוש ברוך הוא מלענה הרוי שבאים, אשרי המלך שמקל זינו את זה בביסוי כך. אשרי המלך שמקלשו אותו בביסוי המקדוש. מה לו לאב שהגלו אסבונו, ואוי להם לבונם שגולו מעל שולחן אביהם. אנחנו לא בשולחן אבינו. זה הצער שלנו, וזה האסון, וזה הכאב. והכאב הכי גדול, גולוס השכינה, כמובן, לא יודעים. קדוש ברוך הוא מלך הנוץ, כפו ידם, אנשים לא יודעים. ההפקרות, השם ירחם. ואנחנו רוצים שיהיה גילוי כבוד שמיים. אז כדי שיהיה לנו אבילוס, צריך להתחבר ולשאוף ולשתוקק, שנוכל להגיע חזרה לבית, לחזור לירושלים עיר הקודש, כי בוחר השם בציון יבוא אל משה ואלוהים.
ירושלים, ארץ ישראל, בלי כאילו שכינה, זה גולוס. אנחנו אומרים, אם חליל המשיח לא יבוא, אומרים ביתי שבו מנחם, השם לכנו, יש אבלי ציון וסבלי ירושלים. החרבו מבלי בונהו, והשמורו מעין יושב. היו כאלה שמורו, מה אתם? יש יהודים בירושלים, רצו לשנות חלילה את הנוסח, ויצאו גדול ישראל באש, כל חוצה ולבש חץ ושולם. אנחנו בגלות, הוידו להשם כל מי שנמצאים, יש, זאת, אנחנו בגולוס, אבל יש החונה לגאולה, החונה. באים לארץ ישראל, אבל עדיין אנחנו בגולוס. ירושלים למרבס, פחד ואימה, גם רוחנית, גם הגשמית, הגלות. אנחנו רוצים שיהיה גילוי, שמשיח צדקנו יבוא ויהיה גילוי. הרי יש שם קדושה וטהרה, יהיה בושה להיכנס, אף אחד לא רב בגלוי, ירצה בכלל לבוא לא צנוע. בושה. אף קבוצה מחוצפת לא תבוא עם קבוצת נשים לקוטב לצא בלגן, היא בושה וחרפה. הקדוש בוריש מקפוש ואמרתם בי, לא? אז כלל ישראל יקמהים רק לצאת רצון בראינו ויוצרינו יסבורך. אז אנחנו בגולוס, והצרות שיש, והאסונות השם ישמור, שוב צריך לדעת, גם בגלות, אם אנחנו מסווים, משפרים מה עשינו, ואומר לתוירו, במידס טייבס, בקדוש שבתאר, חוסכים צרות, מונעים צרות, שהגאולה תבוא, הכל יהיה גילוי, גילוי של חסודים, גילוי של רחמים, הכל, ונגלו כבד השם, זה מחכים ומצפים, שנדע שזה אדם תלוי, תלוי מאוד בנו, הכל, הקדוש ברוך הוא רוצה שיבוא מאיתנו. אז מה יש שאנחנו רואים, שהגיע החום ב-20 ב-20, היה בסקול שיצא ואמרה שעם ישראל במצב קשה, ונתנו צ'אנס הרבה זמן, ולא עזר. היו צדיקים, אבל לצערנו הרשעים הם, אז שהתגברו. אז גם יש פסוק, זמן בפרק תהילים, עין ד' מדבר על החורבן, זה זמן להסתכל וללמוד את זה. תהילים עין ד' משכיל לאוסוף, לומו אלוהים זונחתו לנצח, ישן הבכו בצל מרעיסכו. כתוב אחר כך, הורימו פעומכו למשועו יש נצח, כל הירה אויב בקוידש. תורימו כביוכל, הורימו פעומכו. הרש אומר הרבה, הגבי הפעימות ובעלות שלך, פעימות ובעלות שלך, שיהיו לו הביך למשועות נצח, משועות זה חושך. תעשה לסוין ישראל, למה יישא? מה הפשד? שהקדוש ברוך הוא, איסתר פונו ורחמון לצלה מאיתונו, אז הם עשו את כל מה שעולה על רוחם, בשמחה ובששון, ואז הם גמלו אנשים לאין ספור, אין ספור, אין, בלי סוף. תעשה להם חושך נצחי, כל הרה אויב בקוידש, כל מה שאויב הרה בקוידש, שואגו צררךו בקרב מועדךו, סומו אויסוי, סום אויסוי, שאגו צוררךו, מה זה מועדךו? בית המקדוש כתוב שם, נועדתי לכו שום. אז הצוררים שאגו, שאגו, שאגה של ניצחון, שאגה של מלחמה, סמכו שהולכים פה נגד עם ישראל. אז שמה, כתוב, כל נצלו בבית השם קיים מועד, שאגו צוררךו בקרב מועדךו, אמר שבית המקדוש, השרנה בו כתוב, ונועדתי לכו שום, סומו איסויס, סומו איסויס. הם עשו אותות, הם פחדו להתחיל. עשו סימני כישוב אם יועיל להם או לא. אז נראה איפה זה כתוב. ראה שמי פסוק ביחזקאל חוף א'. יחזקאל חוף א' כתוב, כי עומד מלך בובל, נבוכדנצר מלך בובל, כי עומד מלך בובל אל אם הדרך, בראש שני הדרכים לקסום קוסם. קלקל בחיצים, שואל בתרופים, רואו בכובד. כל מיני דרכים של כישוף הוא עליו לבדוק אם הוא יוכל להצליח לעלות על ירושלים. פה בכלל צריך לדעת מי גילה להם נבוכדנצר בכלל שיש פה איזה מצב שאפשר לנסות לבוא ללחם עליהם. הם שונאי ישראל, אבל מי גילה להם? יש אומרים שעבד כל, אבל רש"י מביא דבר נורא. כתוב, היו לישראלים שכנים אמן ומויוב, רשעים ארורים. הם שמעו את התוכחה שהנביאים אומרים לכלל ישראל. לכלל ישראל תוכחה שיחזרו בתשובה.
מה ידוע שירמיהו הנביא זעק להם? תנו כובד לשם אלוקיכם בטרם יחשיך, ובטרם ישנגפו רגליכם על אורן נושף. הם שמעו את התוכחה, באו לברכדצר, כבוד המלך, המצב שם לא טוב. כולם יודעים שעם ישראל, כשעושה רצוני של מוגים, אפשר לגוע בו. מצב לא טוב, אנחנו שומעים הלך שם תוכחה, מגלים רכילות איומה. הוא, אז אולי ננסה. אז הוא עשה כל מיני ניסיונות. חעל הפסוק, יחזקאל חוף א', חוף ז', בימינו הויו הקסם ירושלים, לשום קוראים לפתוח פה ברצח, להורים כהל בצרועו, לשים קוראים על שוערים, לשפוך סללו לבנו זדוייג. הם היו עושים קסם, גורלות, והכל הביא אותם סימן שאפשר לבוא לירושלים. ואז הם באו בתרועה וקולות של ניצחון. אז למה יש כמה, איך עוד נראה מה הוא עשה. עוד פוסק בתהילים ע"ד, יבודה כמביא למולו בסבוך עץ קרדומויס. האויב היה יודע שהוא מביא מה כותב למעלה, הוא היה לוקח עץ קרדומות ודופק. ועתו פיתוחיו יוחד בחשיל וחילפויס יהלו אימון. הם כלי משחית, הם הלמו ודפקו, הם הקיעו ושברו. מה הם שברו? איך? בוא נראה את הגמרא. עכשיו בוא תראה מה. סנהדרין צדיק ו' עומד א'. בוא נראה את הגמרא. פוסוק בירמיה. הגמרא בסנהדרין צדיק ו' עומד א' למטה, ואת הפוסוק, ובחודש החמישי בעשור לחודש, היא שנת 19 שנה למלך נבוכדנצר, בו מלך בובל, בו נבוזרדן רב תבוכים עומד לפני מלך בובל בירושלים. נבוזרדן הוא היה הגדולים אצל נבוכדנצר. וישרוי וזבית השם וזבית המלך. אומר את הגמרא, אומר רוב, תוין תלס מיו קודנייס נרגד פרזלה דשודת פרזלה שודה לנבוכדנצר לבוזרדן. הוא לקח, נתן לו נשק. איזה נשק? הוא נתן לו נשק גרזנים של ברזל. ירושלים הייתה סגורה ומסוגרת. הם באו לצור, אבל לא יכלו להיכנס. היה שם בפנים כוחות שלא נתנו להיכנס. שערי ברזל, שערי חומה, מכל מיני שערים היו שם. והוא שלח לו נשק לשבור את השערים. אז הוא שלח גרזנים עם עוצמה, עם שפיצים, שזה הנשק הגדול שהיה אז. הוא שלח 300 פרידות. פרידה זה הבהמה הכי חזקה. מלא עם גרזנים לפצץ את שערי ירושלים. כולו בלעתינו חד דושד ירושלים. הכל בלה אותה עד המפתן של ירושלים, שנאמר פיתוחי ירות בחשיל וחילפו ישיעה עלו אימון. הלקח בגרזן נתן דפיקה, במקום שהשער, וזה אמור לשבור את השער, הגרזן התפוצץ. למה? עוד לא הגיע הרגע האחרון של החורבן. עוד היה מקום לתקן. כבר היה נגזרה גזרה, אבל עדיין עוד לא הולך לו. כי אם הקדוש ברוך עוד לא ניתן את האישור, לא הולך. הקדוש ברוך לא רוצה שיעשו להם צרות לעם ישראל. אבל לא יכול לשמור שמירה מעולה. אם עם ישראל חוטאים, אין שמירה מעולה. אם יש פריצות, הקדוש ברוך מסלק שכינתו. מסלק שמירתו. הוא מחייר כל הזמן את כולם. הקדוש ברוך הוא, אתו מחייר את כולם. אבל אין שמירה מעולה. יש סינה וקינה, אין... אז היה עוד מקום. עוד היה מקום ל... וכל פרזל שנתן בום, במקום שהשער יתפוצץ, הברזל יתפוצץ. זה הפשט שהאדמה בלעה אותו. רש"י מסביר מה הפשט, כולו בלעתינו חד דושה דירושלים. הכל בלעה אותם, דושה המפתן. אומר רש"י, בלעתינו לא בליעה ממש, אלא שברם שהיו מתפוצצים הפטישים בהקותם ושר לשברה. לא הולך, לא הולך. עוד גרזן, עוד גרזן, לא הולך. בגרזן האחרון, וזרדן החליט, חוזר חזרה, הוא אמר, אני פחד, יעשו להם מה שעשו לצנחרב. שם שם נתן להם מכה. צנחרב ודודאי בזמנים טובים לעם ישראל. הוא בא ללחם ירושלים, 185 אלף ראשי גייסות, צבא היום, ראשי צבא 185 אלף. וכשצנחרב ראה את ירושלים, אמר, מה זה? נמלול אותם, מה זה? מחר, אמר מחר, מחר
מחסלים את כל ירושלים. מה היה אז? חזקיהו המלך נעץ חרב בית המדרש, אמר מי שלא יעמוד בתורה יתקר בחרב. אז ישבו כולם, עמלו בתורה. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם עמלים, אני אצא לכם, אני אתן לכם, אני אשתה שמירה עליכם. הם מתכוננים לקום בבוקר ולעשות, לא סתם פוגרום, אלא לא יישאר זכר בירושלים, עם כל הגאווה שלהם, כל העוצמה שלהם. ויהי בלילה ההוא, ויצא מלאך השם, ויח במחנה השוק, במלאך השם, והיכה אותם בבוקר, כולם פגרים מתים, מרים אותם לצבא, כולם רק בודדים נשארו, ביניהם סנחרב, נשארו, לא סנחרב הוא, וגם מדוחתס, היו כמה שנשארו שם, כדי לספר מה שהיה. קודם כל, אני אשמור עליכם. הוא חשב שאותו נבוזרן, שהשם הזה לו כמו סנחרב, יצא בת קול, דווקא קל, יצא בת קול ואמר, שבר בר שבר, דולג, אתה דולג בר דולג, קבצן כאן כמוך, נבוזרדן. הגיע הזמן החורבן, הגיע הזמן החורבן. לא שזה, הגיע, רק נודע לו שהגיע, לקח את הגרזן האחרון, ועשה אותו מצד האחורי, שלא, זה לא אמור לפוצץ. ושם נתן מכה, והכל נפתח. הקדוש ברוך הוא הראה לנו, שאלף הרכב, אלף הסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכר. למד, אומרים את זה בשבס, הראה לנו צדיק עם פתילים למד ג' אין המלך נושא ברוב חויל, גיבור לא ינוצל ברוב כך, שקר עשו סיור, וברוב חויל לא ימלט. הנה אין השם על הרוב למחלים לחסדו, להציל באמת ששם לך שם רוב, הקדוש ברוך הוא. היה הזמן ככה, ואז הוא נכנס והרג והלך והלך וצרב במקדש, והגיע כל הצרות וזה, וזה הגמרא מביאה כתוב, גס דורך השם ונפצץ בעד שידו, הם באו לבית המקדש והדליקו את בית המקדש, והבית המקדש התחיל לעלות למעלה ודרכו ממשמעיה. הגיע עם ישראל צריך במצב קשה מאוד, אז הוא התחיל להתגאות, יצא בת קול אל תתגאה. שלושה דברים כתוב, אמא קטילה קטלת איך קל יקלת כי מחתכן אתכן. אז אתה רק את העם הרוג, שרפת בית שרוף, תחנת קמח תחון, שנהם מכחיר רחיים, תחני קמח. כשלוקחים מחיטים ותוכנים, יוצא קמח. שימו קמח במתחנה, שימו, יוצא גם, מה יעלתם? כך הוא לא יעל כלום, כבר היה תחון. מה הפשט בזה? כתוב בספור המקדושי, והגריך בצמורינו, בנפש החיים, בחיים ולא, זכות שוגל עלינו. אמר שלמעשה, בית המקדש שלמעלה, מכוון, שמקדש שלמטה. כתוב מכון לשבטך, משהו מכוון. כל זמן שלמעלה שלם, אין פה גישה לגשת למטה. אוי ואבוי לאחד שניגש. למעלה חזק, מכוון, מקדש רוחני. כל זמן שהמקדש רוחני קיים, לא היה להם גישה. אבל שמה נחרב. מי מחריב שמה? אומות העולם, אין להם גישה למעלה. זה עם ישראל. נשמתם בגובה כזה, הם גבוהים מרומים, שהם יכולים לקלקל. ואם שמה נחרב, במי למחריבים פה? אז הוא תחר כמח תחול. הכל המית של כלל ישראל. אז מי יכול לבנות? רק כלל ישראל. מה אנחנו עושים כדי לבנות את בית המקדוש? כל דור של נניב את המקדוש ביום וכלנך, ויש כסה כל חריבה ביום. אז מה הפשט? כל הצדיקים של כל הדורות, מי החורבן, תנועים, אמרויים, רשיינים, גויינים, רשיינים, אמרויים, כולם כל חריבה ביום. הפשט כל אחד צריך לראות מבחינתו, אבל אולי יכולה לבוא. הוא לא מפריע. שם מרחם, הוא מתפלל השם, שהוא לא ים מפריע. אוי לו אלו שיקרו המפריעים לגאולה, ואשרי אלו שקרבו את הגאולה. אז גם שעדיין לא הצליחו, אבל הגאולה מתקרבת. ובידו הדבר, עד שבסוף יראו מי היה המקרב של הגאולה. החבר היה תרחך משמיים. בפרט עכשיו, תשבוב זה זמן של אביילוס, עוד מעט בין הזמנים. כמה צריך לשמור. אבל אנחנו מדובר על בין הזמנים, זה זמן שרוצים קצת מנוחה, ומותר לנוח, וחייב לנוח קצת גופני ונפשי, אבל אם הקדוש ברוך הוא, אם השיבי שהשם נגד את עומד, יש ההפסקה, אם כי אפשר לחייב, כי בני התורה מתייגים, ומתים עצמם בעולה של תורה, חייבים לנפש קצת, אבל כל בקדושה וטהרה, בקדושת העיניים, בקדושת הלשון, אז אפשר להגיד שזה עבודת השם, ואם קביעות איתם על התורה הרצינית. בנוסף, ילדי ישראל
שהחידה סגור שלושה שבועות, זה מאוד מפחיד, מפחיד, מפחיד. בזמננו לא היה כך. לא היה כך. היינו נותנים שבועיים, מי שרוצה לנסוע למשפחה, נותנים לו שיצאת, החידר המשיך. קצת היה קלה יותר, לא כאילו סגור מסוגר. לא יום תפס, אתה לא יכול למועד, אלא מה? ודאי הרבס והמנהלים צריכים מנוחה, צריכים מנוחה. הילדים קצת, אי אפשר לחייב אותם, צריכים להחליף כוחות. אבל, אילו זכינו, היו באים, היו באים אחרים ומלמדים בינתיים. אבל לא זה, לא זה עכשיו העבודה שלנו. מה שכן למעשה, כל ההורי, אבא ואמא, לשמור על הילדים, באיזה גילהם שהם. בוחרים שהגיעו לבד לדרגה של הבנה עצמית, שישמור על עצמם האחריות שלהם. חלילה שיעבור יום בלי לימוד התורה, שילמדו ויעשו חוויות של לימוד בבית, וכל אחד בחוכמתו בתבנותו, יש ברוך השם המשיבת בין הזמנים, יש גם טיולים, יש איגוד, יש אחד דברים, האיגוד בכל שכונה ממש הציל הנפשות, עם כל זאת צריכים רחמי שמיים, עם הצלת נפשות צריכים רחמי שמיים, כי גם שם יכולים להסתנן כל מיני אינצ'ה דולמלה, והיו גם אסונות מזה. בצד שני זה הצלה גדולה. אז כל אבא צריך עם תפילה ותחנונים ושמירה, לראות כמה שאפשר, כל זה בידו האפשרי, כל אחד חייב לדוג לעצמו. א', שיהיה קביעות יותר מהתורה, קביעות רצינית כל יום, עם חבוסה, מי שיכול ללמוד עם הבנים שלו, באיזה גיל שהוא, איזה ברכה מיוחדת, עם שייר, עם שייר. אחים יד, שיהיה לימוד התאר, שלא יהיה כתרוגים חס ושלום. ואז אחרי שעות של לימוד אפשר קצת לנוח, אז זה גם עבודת השם. זה הוידה שלנו, גם לתקן במחינת ביטול תרא, שמאוסר של תרא גרם לחום, גם שיהיה אב ואח ואחדוס, וגם הכל בקדושה וטהרה, שלא יהיה פרצה, בזמן אם זה זמן שיותר מסוכן, חלילה חלילה, פה כל מיני אנשים ש שהחלים שלהם, הזמן לא יקר להם, ומבלים את החיים על כלום, על שטויות, נהנים בלי תוצאה, עם כל מיני מכשירים טמאים, לברוח מזה כמו אש, השם צריך לשמור את העיניים, לשמור את הפה, עד יש השכרת השכינה, בזכות אלה ששומרים וקרמים את הגאולה, ומונעים צרות מהגלות. זה, הקדוש ברוך הוא מחכה לבנים שלו שיתקרבו אליו. עם כל הדברים האלו, גם שיצאים לטיולים, חלילה לעשות תוכניות בתשעה באב, גם קודם לא, כל שגילה בתשעה באב. כתוב במשנבור אומר, הוא כדאי הוא של הוקנו לסעבל לו לבן כפיים, ימיכות בשונו, לכל הפחות, לא להסיר דעת. אחר כך כל אחד יזה את התוכניות שלו, לפי ערכו, לפי כוחו. יש בתים שהאווירה בבית מאוד עליזה, מנצים את זה לטובה. יש בתים שבבית מלחיץ, יש כאלה בים הבית ו... לא יודעים איך להתנהג, רחמון ליצלן, היה פעם בין הזמנים, אחד בבית של מורן לחתונית של ארצה ברוך, אני שאל אותו, אתה קיימת, שואל לי ודוירשין? אמר, כן, למדתי ללכות פסח, בשעתו זה היה. אמר, כן, ומה אם שואל לי ודוירשין, בילכות כיבודה והם, אוי רב והם, אתה למדת את זה? הוא צריך למדת ללכות ירודי ירש מהם, איך כיבודה והם, אוי רב והם. כמובן ההורים שיחיו, הם צריכים מאוד להקפיד, לא להכביד מדי, לא להכניס אותם לניסיונות מדי קשים, לא ללכת בחוכמה בתבונה, כולם הולכים בתבונה, יש סייעתא דשמיא. וזה צריך לדעת, אנחנו כבר קרובים לגאולה השלמה, השם ירחם, כבר כך הרבה אסונות, כך הרבה צרות, השם ישמור שלא יותר, לא יותר צרות, אבל צריך לדעת שבין הזמנים היו עד היום שלא יהיו יותר אסונות, השם ישמור כמה הלכו, כמה מקרי תביעה, כמה אנשים, יש אנשים שבא בין הזמנים, מקבלים סלידה מהמילה הזאת, כי היה להם זה אסון פעם בין הזמנים. השם ירחם. אבל זה לא צריך להיות, צריך להיות חיובי שיהיה, אבל זה נורא בהיום. אז מי שלא אכפת לו, אז זה אדיש, זה אכזר. מי שאכפת לו, יוסיף חייל, יוסיף לימוד התורה, יעשה חוויות מהלימוד, ילמד של בו חפץ, יכול ללמוד גם בצורה אחרת. באווירה, קצת על האוויר, יעשה לעצמו חוויות בלימוד. אז הוא קצת ינוח גם, אשריו בטוב חלקו. נו, אני רוצה לסיים, שאומר בנו חפץ חיים, זכות שגול עלינו, כמו שאנחנו יודעים, שנראה לעתיד לבוא את הפער הגדול, בספטמבר ישם בין צדיק לראשו, בין עבדיקם לאשר לא יעבודו, את ההבדל הגדול, יראו בדיוק מצדיק מראש, מי יעבד את כמלא יעבודו. כן, אומר חפץ חיים, יראו כל אחד כמה הוא קירב את הגאולה,
כמה היה אכפת לו הגלות, כמה תפילות, כמה קדושה הוא הוסיף, כמה תורה הוא הוסיף. אז הוא נקרא מקרבי הגאולה. איזה כבוד יהיה לו, איזה עושר יהיה לו. אין מילים, אין לו דבר מושג כזה, כבוד כזה פה בעולם, להשוואה, קצת השוואה, למה שמחכה, הוא אחי ביצא משיח. אשרי, המחכה ויגיע. קדוש ברוך הוא יעזור, שנזכה לקרב את הגאולה, ולזכות לגאולה, ולעבוד ויקי, ישוע ושמחס לכלל ישראל, ולמנוע צרות רחמון לצלן, וכל אלו שהשם ינחם את כולם, אבי לצין, אבי לרשלוים, וירפ את כל החוילים, וישלח זיווג עם הגוינים כאן הנצחך, ויתן פרנוסה ברווח לכולם, ונזכה להיות עבודם נמונם של הקדוש ברוך הוא, ותמיד נצפה ונחכה ונזכה, ומתוך יראה ושמחה וטוב לבב, נזכה לעשות לקדוש ברוך הוא נחס רוח.